אוקיי, שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה. המפגש שלנו כאן בזום כל שני וחמישי. בחדשות מדברים על אולי או כנראה הקדמת הבחירות שתהיינה או לא בספטמבר. מה שברור כבר עכשיו הוא שרמת הספינים ורף האלימות רק ילכו ויגדלו מעכשיו ועד הבחירות. הם ימשיכו לייצר נתק בין דימוי למציאות ובין שפה למשמעות. השיח הכללי יציף שוב ושוב טענות של עוולה וטראומה שתפקידן להסיט את המבט ממציאות מדממת ובלתי נסבלת ולטשטש בין זעקת הקוזק הנגזל לבין זו של הרש, שכבשתו, ביתו וחייו אינם שווים אלא כקליפת השום. מתוך רעש הקומפרסור הבלתי פוסק, אנחנו בעיניים על עזה נמשיך להתמקד במציאות שלפנינו, להישיר את מבטנו לעוולות ולעובדות, להאיר את מה שהחברה מנסה להסתיר, להציע ניתוחים מושכלים כמו גם דרכי פעולה. כך גם היום. בתוך ישראל חיים ובעיקר חיות אלפי נשים וגם גברים חסרי מעמד אזרחי. נשים אלה כוללות קורבנות וניצולות של סחר בנשים, מבקשות מקלט, נשים נשואות או הנמצאות במערכות יחסים עם אזרח או תושב ישראלי ומהגרות עבודה. הנשים מגיעות ומשתייכות לקהילות שונות, והקשיים שהם מתמודדים איתם ייחודיות לכל אחת. המשותף הוא שקיפות אל מול המערכת, ומתוך כך היותן חשופות לשרירות לב, לניצול ולאלימות. בין שלל הפעילויות של הארגון הפמיניסטי אישה לאישה, ארגון שתמך בעיניי מהשבוע הראשון, הוא הקמת פרויקט מיוחד שמטרתו לרכז את הטיפול בסוגיית הנשים חסרות המעמד ברמת הפרט וגם ברמת המדיניות. בראש הפרויקט עומדת אסמה מרי, משפטנית בהשכלתה, מגשרת בבתי המשפט, שתציג בפנינו את הפרויקט. ואנחנו מאוד מודים לה שהיא באה היום לדבר איתנו עליו ועל העבודה שלה בה. כנהוג אצלנו, אסמה תדבר במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הצ'אט לשאלות. תודה רבה שהצטרפת אלינו, אסמה. שלום, שלום לכולם, מרחבה, יעתיקו אל-עאפיה, תודה רבה איילת, שוכרן, ותודה רבה על ההזדמנות להיות כאן. מאחר ויש לי 8 דקות אני אצלול ישר לסוגיה. קודם כל בואו נדבר מה זה חסרות מעמד בכלל ולמה יש הסוגיה הזאת של חסרות מעמד פלסטיניות. אז אני רואה את זה ככה שחסרות מעמד פלסטיניות הן בעצם נקודת המפגש בין פטריארכיה, כיבוש ומדיניות דיכוי. ההסכמים שנכרתו בין הרשות הפלסטינית לישראל ובראשם ההסכם הידוע, הסכם אוסלו, יצר משטר של היתרים, גבולות ושליטה בתנועה והשפיע באופן עמוק במיוחד על חייהם של נשים פלסטיניות. בתוך המערכת הזאת נשים רבות נלכדות בין אלימות מגדרית לבין תלות משפטית ומדינית, וחשוב לי לציין שכל זה ללא הגנה מספקת מאף אחד. מנקודת המבט הפמיניסטית שבה אנחנו דוגלים באישה לאישה, ארגון פמיניסטי שיושב בחיפה וגם בפרויקט נשים חסרות מעמד, אי אפשר להפריד בין מאבק נגד אלימות מגדרית כלפי נשים לבין מאבק נגד מנגנונים של שליטה, הדרה ודיכוי וגם חוסר מעמד הוא סוג של דיכוי. אז בעצם הנשים הפלסטיניות עוברות מהגדה משתי סיבות. הסיבה הראשונה שהן מתחתנות עם אזרחים ישראלים, ולרוב זה קורה בגילאים מאוד מאוד צעירים כשהן עדיין קטינות, בגילאי 16, 17, ואז הן עוברות לשטח של מדינת ישראל. מה שקורה בעצם שהיום הנוהל של איחוד משפחות לא מאפשר להן להגיש בקשה להיתר איחוד משפחות לפני גיל 25. כתוצאה מזה, האישה למשל שהתחתנה בגיל 16 תישאר עד גיל 25 בלי היתר. היא תלויה בבן הזוג שלה באופן טוטלי, היא סובלת מחוסר יציבות, כל הזמן היא פוחדת מגירוש, הפגיעות כלפיה היא גוברת כל הזמן, והיא לא יכולה לחיות חיים נורמליים. עוד קטגוריה של נשים פלסטיניות שעוברות לשטחי ישראל, הן נשים שהן נמצאות במצבים של סיכון קיצוני, בואו נקרא לזה ככה. הן סובלות מאלימות,
מאלימות מגדרית, מאלימות מבני זוג, מהמשפחה, מאיומים ישירים על חייהם, אז הן עוברות לשטח ישראל, בדרך כלל בורחות בדרכים כאלו או אחרות, נכנסות לתוך שטח ישראל, ומתישהו מגישות בקשה להיתר רווחה, שזה יושב תחת המנהל האזרחי. אני רוצה לציין שנתח גדול מהנשים האלו מגיעות אלינו דווקא לחיפה, וגם מתנקזות בסופו של דבר לפרויקט נשים חסרות מעמד, בגלל שחיפה היא עיר, קודם כל עיר, לא כפר, ועיר מעורבת, ואחת הערים המעורבות שנחשבות ליברלית ועם מרקם אזרחי כזה, שמאפשר להן להתנהל בצורה יותר נוחה. מה המשמעות בעצם של היעדר מעמד חוקי? למה חשוב שנדבר על זה בכלל? אישה שאין לה מעמד חוקי ואזרחי היא אישה שסובלת מעוני מתמשך, כי אין לה גישה לשוק העבודה, וגם אם יש לה היתר בתוקף, המעסיקים לא בדיוק מבינים שבאמצעות ההיתר הם יכולים להעסיק אותם, ומדובר בדרך כלל על היתרים קצרים מאוד, לפעמים זה חודש, חודשיים, ההיתר הכי רחב יכול להגיע לשנה, ואז לא מצליחות למצוא תעסוקה. אם היא בזוגיות, לרוב מדובר על זוגיות פוגענית ותלות כלכלית טוטלית. וגם אין לה את העורף של המוסדות בתוך ישראל, כי בעצם הרווחה נותנת שירות ממש מצומצם, שמסתכם על מצבים של סיכון ממשי, או כשמדובר בילדים שהם אזרחים ישראליים בסכנה. וגם מאוד קשה להתנהל בבירוקרטיה בתוך ישראל, לנו כאזרחים קשה עם הבירוקרטיה, והם מדברים על נשים שהן לא דוברות את השפה, לא יודעות את המנגנון, זה עוד יותר קשה. הנשים האלו ברובן הן נשים שהן חד-הוריות, או שהן מאוימות, כפי שאמרנו, והן משחזרות את דפוס המערכת האלימה שעברו בעבר. הן לרוב חוברות לבני זוג שהם אלימים בעצמם, ושוב הם במערכת שמדכאת אותם, ודווקא העניין הזה של ההיתר, שהרבה פעמים הבעל מגיש בקשה להיתר במסגרת איחוד משפחות, זה נותן לו איזשהו כלי לשליטה טוטלית באישה. אם לא בא לו לא יגיש לה, אם בא לו יגיש לה, או יכול להתנות את זה, או יכול להחליט על דעת עצמו שהוא לא רוצה להגיש לה בקשה להיתר. עכשיו יש לי איזושהי אישה שבעצם היא מסוכסכת עם בעלה, והוא מסרב להגיש לה בקשה להיתר איחוד משפחות שצריך לחדש לה השנה, וכתוצאה מכך היא נמצאת עכשיו בגדה, היא מופרדת מהילדים שלה כבר חודשיים, והילדים הם קטינים, בקושי מסתדרים, הרווחה לא בדיוק נכנסת לתמונה, ועוד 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 תסביכים. בפרויקט נשים חסרות מעמד באישה לאישה, הוא פרויקט רב זירתי, חשוב לי להדגיש את זה, אנחנו מלוות את הנשים האלו בליווי פיזי למוסדות, יש לנו צוות מתנדבות מהמם שהוא עובד מול הנשים האלו ומלווה אותן ועוזר להן בכל העניינים הבירוקרטיים. אנחנו עוזרים להם לחדש את ההיתרים, גם אם מדובר בהיתרים של איחוד משפחות מול משרד הפנים, גם אם מדובר בהיתרים של רווחה מול המנהל האזרחי. בנוסף מספקים להם קורסים להעצמה אישית ולהעצמה נשית, קורסי עברית, קורסי הגנה עצמית, וגם נותנים להם איזושהי תמיכה סוציאלית ונפשית וחוסן נפשי. למה בכלל הסוגיה הזאת היא אקוטית מאז פרוץ המלחמה באוקטובר 2023? כי בעצם קודם כל זה מתחלק לכמה מישורים. השינויים הם גם ברמה של החוק. ביולי האחרון עבר את התיקון לסעיף 11 לחוק הכניסה לישראל, הוראת שעה, ועל פיו הורחב המשמעות של מניעה ביטחונית. כיום אישה שהיא מקבלת היתרים לאיחוד משפחות ומחדשת כל שנה, אם מישהו מהמעגל המשפחתי הרחוק, לא הקרוב שלה, זורק איזושהי אבן בגדה והוא מסווג ביטחוני, אז היא גם תהיה מסווגת ביטחונית וישלל ממנה ההיתר ולא תוכל להישאר עם המשפחה שלה ותגורש לגדה. הסעיף הזה בעצם הותיר כמה נשים בלי מענה ומופרדות מהילדים שלהם, מדברים לרוב על ילדים בגילאים מאוד מאוד קטנים. בנוסף, אנחנו חווים מול המנהל האזרחי קשיים מאז המלחמה,
יש הקשחה בנהלים והקשחה ביישום המדיניות הכתובה והלא כתובה. למשל, מאוימת שהיא ברחה לשטחי ישראל קיבלה היתר. עכשיו בפעם הבאה שהיא באה לחדש את ההיתר, אומרים לנו עצרו, לא נוכל לחדש את ההיתר בלי להוכיח מאוימות מחדש. ובעצם הדבר הכי הגיוני שהיא יכולה לעשות זה לנתק קשר עם מי שמאיים עליה. ואז אין לה ראיות, ואין לה ראיות להגיש, ואז היא לא מקבלת היתר, ואז היא כאן בלי היתר ובלי הסדרת מעמד, בסכנת גירוש, והיא צריכה להתחבא כל הזמן על מנת שהמשטרה לא תתפוס אותה. גם בתקופת המלחמה אנחנו חווים איזשהו שינוי ברמה, במישור הסוציאלי תעסוקתי גם. למשל, יש לנו אחת הפונות שהיא הייתה 3 שנים במקלט לנשים מוכות, אישה מהממת, מגדלת 2 ילדים, בני 5 ו8, מפרנסת אותם בצורה מאוד טובה, עובדת עם קשישים. בתקופת המלחמה אין מסגרות לילדים, היא ממשיכה לעבוד, הולכת לעבודה, היא צריכה לקחת את הילדה הקטנה שלה בת ה5 איתה לעבודה, ומה קורה? מפטרים אותה. מפטרים אותה, אין לה חסכונות כמובן, אין לה ביטוח לאומי שיבצע אותה, אין לה עורף משפחתי שיתמוך בה, אין לה התמיכה של המוסדות, ובעצם היא צריכה לשלם שכר דירה, ואין מאיפה לשלם שכר דירה, היא יכולה להפוך בכל רגע לדירת רחוב, והיא נמצאת גם בסכנה קיומית, כי היא כל הזמן בחוסר ביטחון תזונתי. היא מאוד קשה לה לאלתר את הכסף הזה מהיום להיום, לקנות מצרכים בסיסיים לילדים שלה. בתקופת המלחמה גם הרבה עסקים סגרו את העסקים שלהם ולא עבדו. הנשים האלו עובדות בעבודות שהן חיוניות, אבל עבודות שהן לא כל כך מוסדרות, כמו ניקיון, כמו קשישים, כמו עבודה בבתי ספר. אז בעצם כשהאישה רק אנחנו כבר עברנו את הזמן, אז אם תוכלי לסגור ונעבור לשתי השאלות. שבעצם האנשים האלו בעתות משבר מתעצם את הפגיעות שלהן, ואין להם שום עורף בתוך ישראל ושום תמיכה בתוך ישראל. לכן אנחנו כארגונים של החברה האזרחית נכנסים לתמונה, אבל עדיין זה לא מספיק וצריך לעשות איזשהו שינוי ברמת כל המדיניות. תודה. אז מה, מצוין, דברים מאוד מאוד חשובים ושאנחנו באמת לא יודעים, יש פה כבר כמה שאלות, אז נתחיל ישר. שואל יפתח, ציינת נישואים של נשים בגיל 16. את יכולה להגיד מהו הגיל הממוצע של נישואים בגדה, בקרב הנשים שמגיעות לארץ? אז זהו, בגדה גם נהוג להתחתן בגילאים צעירים. אין לי אינפורמציה מדויקת כמה הגיל בגדה לחתונה. בדרך כלל הנשים האלו שמתחתנות לישראל, הם אזרחים פלסטינים ישראלים, יש ביניהם קרבה משפחתית. היא מתחתנת לבן הדוד שב-48 ההורים שלו נשארו כאן והמשפחה שלה עברה לירדן או לשטחי הגדה. חלק מהן מגיעות מירדן אגב. למרות שהן מחזיקות בדרכון פלסטיני ולא דרכון ירדני. אבל מה שאנחנו רואות בפרויקט, שהגיל הממוצע לנשים האלו שמתחתנות לתוך ישראל זה 16. ענית על השאלה? כן, כן, תודה. שואלת ליאור, היא מודה על העבודה הברוכה ועל ההצגה של הדברים החשובים. את יכולה לספר לגבי היחסים עם הרווחה, האם יש תמיכה מרשויות הרווחה, האם זה השתנה, זאת אומרת, האם הייתה הגנה יותר בעבר או פחות בעבר ועכשיו יותר, והאם זה נקבע ברמה המוניציפלית או ברמה הארצית? שאלה חשובה מאוד. קודם כל הרווחה, הטיפול שלה בחסרי מעמד פלסטינים הוא מאוד מאוד עמום ולא ממש ברור מה התוקף שלהם מכוח החוק ומכוח הנהלים. בעצם הם מחויבים להיכנס לתמונה כשיש מצב של סיכון מיידי. אם אישה בעלה מנסה לרצוח אותה, הם מחויבים להוציא אותה למקלט לנשים מוכות. אם יש ילדים ישראלים בתמונה והם בסכנה, אין להם איפה לאכול, הם צריכים להיכנס לתמונה. אבל בדרך כלל אם היא אישה שהיא לא מתלוננת, אין לה מאיפה לאכול, היא חיה במערכת מתוסבכת, מערכת זוגיות מתוסבכת, אז הם לא נכנסים לתמונה, הם לא מחויבים על פי הנהלים והחוק. וזה מאוד בעייתי.
בתקופה האחרונה, אחרי המלחמה, או במיוחד אני יכולה להגיד בחצי השנה האחרונה, חלה החמרה בנהלים הלא כתובים. נוהל לא כתוב, לא כתוב בשום מקום, לפחות זה מה שאנחנו יודעים עד עכשיו, בלקבל האנשים האלו למקלטים ולדירות החירום. עכשיו ההנחיה שקיבלו בדירות חירום, שהן מקבלות נשים שהן גם בזנות וגם ברחוב וגם זה, ומגיעות לדירת חירום להתקלח ולקבל מנה חמה או לישון, אז כיום הם לא יכולים לקבל אותם בלי שהאישה יש לה היתר. ומה שקרה בתקופת המלחמה, שאו הרצף של הבקשה להיתר נקטעה, היא הגישה בקשה להיתר, המערכות לא עובדות ואז אין לה היתר, או שלא חודש לה היתר אוטומטי, כי רשות האוכלוסין וההגירה נתנה הוראה לחדש להם היתר לשלושה חודשים, ובפועל זה קרה לחלק וחלק לא חודש להם. אז בעצם אישה שהיא צריכה מקום ללון בו היום ואין לה היתר, לא יקבלו אותה. אישה שהיא מוכה או זקוקה למקלט לנשים מוכות, או היא בורחת מהסחר, כי חלקן בסחר בנשים ונשלטות על ידי סרסורים ומנסות לצאת מזה. אז בדרך כלל אנחנו יכולים להוציא אותן למקלטים לנשים מוכות, וכיום אם ההיתר שלה לא בתוקף, הרווחה מסרבת לפתוח לה בקשה להיתר, ואז לא מקבלים אותה. בעבר, לפני חצי שנה, היו פונים בעצמם דרך הפיקוח ופותחים בבקשה. היום זה לא קורה. טוב, יש פה כמה שאלות ממש בהמשך לדברים האלה, לגבי איך אפשר לעזור. אז יאלי מאישה לאישה כבר שמה לינק לקמפיין תרומות, ששם אפשר לתרום לאישה לאישה, ודרך זה כמובן לפרויקט נשים חסרות מעמד, אז הלינק הזה נמצא בצ'אט. שואלת דלית, אם יש מישהו שרוצה להצטרף למערך הליווי, איך אפשר, למי אפשר לפנות? אז ככה, שני דברים. קודם כל, הנשים האלו, באמת בתקופת המלחמה, הצורך הראשי שהיה להן זה תמיכה כלכלית. כי בעצם הם איבדו את מקומות העבודה שלהן, ואנחנו ניסינו באישה לאישה להשיג מענק חירום. קיבלנו מענק שהוא מצומצם, והצורך הוא הרבה יותר רחב. אז באמת אני מזמינה את כל מי ששומעים אותנו לתרום לפרויקט, דרך הלינק שצירפה אותו יאלי, וגם לתמוך באישה לאישה שהיא מתמודדת כרגע עם סכנת גירוש מהבית, ומאוימת על ידי העירייה, שיכול להיות שלא יחדשו את חוזה השכירות שלנו. לגבי ההתנדבות, אז אפשר לפנות אליי, ובשמחה אנחנו נשמח תמיד לעוד מתנדבות, כי שוב הצורך בשטח הוא מאוד מאוד גדול. ושוב, יש כאן את המייל של הפרויקט בצ'אט למי שמעוניינת להצטרף למערך הליווי. גיל שואלת שאלה בעצם הפוכה, איך אתם מוצאות את הנשים האלה, איך אתן מגיעות אליהם, הן יודעות עליכם, איך הם... שאלה טובה. אז קודם כל הן מגיעות אלינו, בדרך כלל אנחנו לא צריכות לחפש אותן. הפרויקט הזה הוא עובד כמה שנים כבר באישה לאישה, וידוע כפרויקט שהוא מספק באמת מענה רב-זירתי לנשים, ולכן הן יודעות למי לפנות. זה אחד. דבר שני, אנחנו בקשר כל הזמן עם הרווחה בתוך חיפה, עם המקלטים, עם דירות החירום, והעובדות הסוציאליות פונות אלינו באופן ישיר. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם יתר ארגוני החברה האזרחית וארגוני זכויות האדם, וגם בעת הצורך הם מפנים אלינו. חוץ מזה שיש את הכתובת לפרויקט, מספר טלפון ומייל בתוך האתר, ויש חלק שמצליחים להגיע אלינו דרך האתר. בעצם הכמות שמגיעה אלינו היא הרבה יותר גדולה, כמות האנשים שמגיעה אלינו הרבה יותר גדולה מהמענה שאנחנו באמת מסוגלים ככה לספק מבחינת כוח אדם, אבל אנחנו מצד שני מאוד מאוד שמחים שאנחנו בכל זאת מצליחים לספק את המענה המקסימלי האפשרי. אז מה, שואלת, קודם כל אני רוצה לשאול, יש לכם הערכה של כמה נשים כאלה יש בארץ, כמה נמצאות כרגע בטיפול שלך?
אז בטיפול שלנו זה עשרות נשים, חלק מהן בסביבות 32 אישה שמקבלות מענה שוטף על בסיס יומיומי, חלק מגיעות באמת לקבל קורסים והן לא בטיפול שוטף אלא מקבלות איזשהו שירות של קורסים, וחלק מקבלות התייעצות חד פעמית. לגבי המספר שלהם בתוך הארץ, לא, אין מחקר כזה שעומד באמת כמות הנשים בתוך הארץ, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, כי אנחנו צריכים לעמוד על הכמות. משיחה שלי עם הסנגוריה הציבורית הצלחתי להבין שזה בעצם בסביבות 200 אישה בתוך חיפה, אבל אין נתונים מדויקים. שתי שווה שאלות מתישהו לעשות מחקר באמת ולבדוק. שתי שאלות אחרונות, כי פשוט נגמר לנו הזמן. שואלת ליאורה, ברמת המדינה, אם יש חברות כנסת שפועלות בעניין, או שבעצם זה מין אדישות מוחלטת שאתם נתקלות בה. אני לא יודעת אם להגדיר את זה כאדישות מוחלטת. לפני כמה שנים היה מאבק מאוד רציני של אישה לאישה בעניין סחר בנשים, והיו תוצאות יפות ונחקק חוק בתוך ישראל. כיום בצל המלחמה ובצל כל הטשטוש על הנהלים והתירוץ הביטחוני תמיד שעומד ככה בראש התירוצים שהן מהוות סכנה לישראל, אז העבודה ברמת המדיניות היא יותר מצומצמת. אני מאוד מקווה שנוכל למנף אותה כשתנאי השטח יאפשרו את זה. והשאלה השנייה זה, האם אתם גם פועלות בדרום, או שזה מצומצם לחיפה? מגיעים אלינו פניות מכל הארץ. כעת המדיניות של הפרויקט לתת מענה ברמת כל הארץ. אנחנו מנסים להתמקד בחיפה, כי למשל ליווי אישי ופיזי, אני לא יכולה לספק אותו בדרום, אני יכולה לספק אותו בחיפה. יחד עם זאת, בשל היעדר מענים מספקים, אז אנחנו כן נותנים מענה לכלל הארץ. יש לנו נשים שמגיעות אלינו מאזור המשולש, מהדרום יש לנו כמה נשים, מירושלים גם, מכל הארץ. זה לא מוגבל, אבל אנחנו באמת מנסות ככה להתרחב גם בתוך חיפה, כי זה מאוד חשוב לבנות להם גם עוגנים בתוך חיפה, שהם יוכלו לעבוד, להירתם כקהילה, ואז יהיה להם עוד עוגנים ולא רק המוסדות או הארגונים. אז מה, אנחנו נאלצות לסיים. תודה רבה לך, תודה כפולה גם על העבודה הבאמת יוצאת דופן וחשובה כל כך שאתן עושות בפרויקט באישה לאישה, וגם שבאת והצגת בפנינו את הדברים האלה שפשוט אנחנו לא יודעות. אז באמת תודה רבה, גם בצ'אט פה אומרים הרבה תודה רבה. תודה רבה, בשבוע תודה באמת על ההזדמנות. תודה. שבוע הבא בעיניים על עזה, אנחנו נמשיך להיות פה, תתארח עורכת דין הדיל אבו סלח, שתדבר על העיוורון הסלקטיבי של היועצת המשפטית לממשלה. אז אנחנו נתראה שבוע הבא בעיניים על עזה, שבת שלום, ושוב תודה לך, אסמה. תודה. תודה ביי. רבה, אסמה. תודה.